אהלן חברים, מה שלומכם? אז אני נמצא כאן עכשיו בשדה התעופה בנתב"ג, ועוד כמה דקות אני אצטרך להפסיק את הלייב הזה ולעלות למטוס. כולי התרגשות, אני מקווה שאתם נמצאים כאן. קבעתי אתכם בשעה 8 פשוט בגלל שרציתי להיות בטוח שאני אעבור את הבידוק ושיהיה לי פחות או יותר רבע שעה 20 דקות כדי שאני אוכל לספר לכם כמה אני מתרגש וטיפה לספר לכם גם על מה הולך לקרות בנסיעה הזאת מבחינתי, קצת לספר לכם על הספר שאני כותב עכשיו. הנה אני רואה שאנשים מצטרפים, מה נשמע אורן, אלן, היי שרון קשי, איזה כיף, אני מקווה שאתה צופה בנו. מאיפה אתה צופה בנו שרון? שרון קשי כתב את הספר, איך נקרא הספר שרון? הדרך למיליון הראשון. ואת הספר הזה הוא כתב בנושא של מחירות, והבחור הזה מסתובב בכל העולם ועושה הרצאות, אז רק בשביל הדבר הזה היה שווה לכם להגיע. דרך אגב גם אורן בן דוד כאן, אורן בן דוד גם בן אדם ששווה מאוד שתכירו. אורן מתעסק בחשיבה יזמית, הוא מומחה לחשיבה יזמית, מנטור עסקי, ותכף אני אספר לכם עוד כמה דברים על אורן. הנה אני רואה ששחר חיימוביץ', שחף חיימוביץ' הצטרף, מה נשמע שחף? איזה כיף. הדרך למיליון הראשון, צדקתי. באמת יש פה אנשים מאוד מיוחדים ואני מאוד מאוד שמח שהצטרפתם. אז אני עכשיו נמצא רגע לפני טיסה ליעד הראשון שלי באתגר המיוחד הזה שיצרתי לחיים שלי ולכל מי שמצטרף אליי, אז גם לחיים שלכם באיזשהו אופן. האתגר נקרא 10 יעדים אקזוטיים בשנה, והיעד הראשון שהחלטתי להגיע אליו הוא בעצם דרום אפריקה, טיול של 12 ימים, טיול התנדבות אקולוגי, והמטרה שלו היא בעצם שימור של חמשת המינים הגדולים שיש. חמשת המינים הגדולים, אני חושב שזה אריות, בופלו, פילים, ג'ירפות, אני חושב, אולי היפופוטמים, כל מיני דברים מיוחדים שאנחנו נראה שם, ואני מאוד מאוד מקווה שאני אצליח לראות את כל החיות האלו מקרוב. המטרה הגדולה שלי היא להתקרב אליהם באמת ולהתבונן בהם, וקצת אפילו ללמוד ממה שהם עושים, ללמוד מהאינסטינקטים שלהם, ללמוד מהתכונות המיוחדות שיש להם. אני מאוד אוהב ללמוד מהטבע וממה שיש לעולם להציע. אני חושב שרוב הדברים שאנחנו יצרנו כאנשים מגיעים מהמקומות האלו של ההתבוננות שלנו על החיות, רק שמה שיש יפה לדעתי בתחום הזה של בעלי החיים זה שאין להם את הרוע שיש לאנשים. יש להם הרבה יצרים ואינסטינקטים ודברים שאולי הם נראים אכזריים, אבל יש שם חוקיות שאפשר לצפות אותה. ולכן כשאני נוסע למקום כמו הספארי בדרום אפריקה, אולי לחלקכם זה נראה טיפה איזה כיף, אנשים מצטרפים כל הזמן, איזה כיף, נטלי, מה שלומך? ממש כיף לי, ממש כיף לי שאתם פה, כיוון שאני נוסע לבד וההרגשה הזאת שאתם נמצאים כאן זה באמת משהו שהוא באמת מרגש. התחלתי לספר על העניין הזה של בעלי החיים, שאולי אתם מסתכלים טיפה ככה מהצד ומרחוק, ואתם אומרים שהנסיעה הזאת היא טיפה מפחידה, לנסוע לאזור שיש שם חיות בר. אבל באיזשהו אופן, בגלל שאבא שלי, גדלתי בבית שאבא שלי הוא מדריך טבע וחיות זה דבר שאני רגיל אליו, הרבה פעמים אני מרגיש אפילו יותר בנוח עם בעלי חיים מאשר עם בני אדם. בני אדם לפעמים הם לא צפויים, בני אדם הם אי אפשר לקרוא אותם תמיד, ובעלי חיים יש בהם איזשהו משהו בנשמה שלהם שהם לא באים להרע רק בגלל שהם רוצים להרע לך. ואת התכונה הזאת אני מאוד מאוד מעריך ומאוד מאוד משתדל כמה שפחות, כמה שיותר לאמץ אותה בחיים שלי. אלונה, תודה רבה, איזה כיף, איזה כיף, רונית, מה שלומכם? ממש ממש כיף, באמת, אני לא רגיל עדיין לפלטפורמה הזאת, ואני גם מקווה מאוד שאתם שומעים אותי. רציתי לספר לכם טיפה, טיפה, טיפה על מה שקורה כאן, אז כל מי שמצטרף עכשיו, באמת כיף גדול שאתם פה, ממש, אני רואה שיש עוד ועוד ועוד אנשים שמצטרפים. אז אני תכף עולה לטיסה, אני נוסע לנסיעה של 12 יום, לטיול התנדבות, טיול אקולוגי, והמטרה שלי שם היא בעצם להתנדב ולהגיע כמה שיותר קרוב לחיות הבר. ולפני בערך חצי שעה, שעה, העליתי תמונה ראשונה מהספר שאותו אני כותב, כיוון שהאתגר הזה שאני נוסע אליו זה היעד הראשון מבין 10 אתגרים, 10 יעדים שאני רוצה להגיע אליהם במהלך השנה. והיעדים האלו מייצגים מבחינתי את הנקודות
והמסגרות שנותנות לי הרבה מאוד השראה לכתוב את הספרים שאני רוצה לכתוב השנה. ובעצם החלטתי גם להראות קודם כל מה זה בכלל הקונספט הזה של לכתוב ספר בשבוע או לכתוב ספר בחופשה. הרבה אנשים מאוד מאוד מתעניינים לגבי העניין הזה, אבל הם עדיין לא הבינו אותו עד הסוף, לא הבינו בדיוק מה הוא כולל ואיך בכלל אפשר לכתוב ספר בשבוע. ובמהלך השעה האחרונה פשוט התחלתי לכתוב את הספר שלי הראשון, ובמהלך המסע הזה אני טיפה אשתף אתכם בחוויה של לכתוב ספר בחופשה, כי אני חושב שהדבר הזה הוא אימפקט, הוא יוצר אימפקט מאוד מאוד מדליק על החיים שלי. וההחלטה לנסוע לאיזשהו מקום מרוחק, קצת להתבודד מהשוטף, מהרגע הזה שבו אנחנו עמוסים בכל כך הרבה דברים, בטלפונים ובמשימות ובמענה ללקוחות, וכל הדברים האלו גורמים לנו הרבה פעמים לא להיות מרוכזים במשימה אחת, שלפעמים היא יכולה לקדם אותנו ולמנף אותנו בצורה הרבה יותר משמעותית. אתם יכולים אולי להסתכל על זה באיזשהו מקום, במין ירידה למטרת עלייה. למרות שאני לא רואה את זה ככה, כי החוויה עצמה היא חוויה כל כך עוצמתית בפני עצמה, שיש לה הרבה מאוד דברים שהיא יוצרת ותורמת לנו, גם ברמת ההתפתחות האישית שלנו, גם ברמת ההתפתחות אור ישראל, אני לא מאמין. אור ישראל הגיע לשידור החי שלי. תקשיבו, זה באמת כבוד גדול. אור ישראל הוא הבחור שגרם לי לצאת מהמערה ולעשות את הלייב הראשון שלי השבוע. אז אור ישראל, ממש כיף גדול שאתה כאן. יואב שנקין, איזה כבוד גדול מהעבר. אליין, וואו, מדהים, איזה כיף, איזה כיף. מישהו מצרפת שהצטרף אליי, בחור שפגשתי לי לפני שנתיים, אני חושב, באילת. איזה כיף. הלו, הלו אליין, how are you? It's good to see you. Thank you. אז ככה, אז אני רוצה לשתף אתכם בעצם בחוויה הקטנה הזאת שכבר התחילה להירקם. יצרתי את הקונספט הראשון של הספר. הספר נקרא "תמיד חלמתי להיות אריה", והייתי מאוד מאוד שמח אם תשתפו אותי מה אתם חושבים שהולך להיכתב בספר כזה. אמרו לי כבר קודם באחת התגובות שהספר הזה נשמע עם הרעמה שלי, עם השיער שלי, יש איזשהו דמיון, ואני מניח שחלק מהכותרת הזאת צמחה לה ונוצרה לה ונולדה לה כתוצאה מזה שאולי אני מרגיש טיפה קצת כמו אריה. אבל הספר הזה מבחינתי הוא ספר מאוד מאוד מיוחד. רציתי ליצור איזשהו ספר שיש לו גם חיבור כלשהו לנסיעה הזאת בדרום אפריקה. וביחד עם הספר שאני הולך לכתוב לכם, אני גם כותב ספר נוסף שהוא יהיה ספר ציור על חיות בר, חיות הבר של אפריקה. הבאתי איתי את הספרים, רגע שנייה, אני אראה לכם. הבאתי איתי את הספרים שלי שעד היום יצרתי בנושא הזה. הנה, יש לכם פה את הספר כאן, חיות הבר. אתם יכולים לראות ספר ציור לילדים, חוברת ציור עם חיות הבר. אתם יכולים לראות כאן מאחורה את הג'ירפה, ובתוך הספר אתם תלמדו איך לצייר את כל חיות הבר שאני הולך לראות בחיים, ואני מקווה מאוד שמקרוב. אתם יכולים לראות כאן לדוגמה את הפיל, ויש כאן כל מיני חיות, הנה היפופוטם שלנו, ובעצם אנחנו הולכים ללמוד לצייר אותם. גם הספר הזה הוא ספר שיצרתי, שהוא גם מלמד לצייר כל מיני חיות בר, לאו דווקא חיות מאפריקה, אבל יש כאן, אתם יכולים לראות את הגורילה ואת הקרנף ואת הטיגריס ודוב הפנדה מסין וסוסון ים וזברה. יש כאן הרבה דברים שהם מאוד מיוחדים. הסדרה הזאת היא נמכרת בחנויות וברשתות דרך הוצאת קוראים, אז אתם מוזמנים ליצור קשר או איתי או להגיע לחנויות ולקנות את החוברות. אני אשאיר לכם את הכישורים בתחתית הסרטון. אתם יכולים לראות כאן את הספרון הזה באנגלית, שהוא מלמד איך לצייר סוסים. אבל במקרה של הסוסים, רגע, תראו איזה יופי של ספרון. הסוסים זה רק הבסיס של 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 הדמות הראשונה, אבל אחרי שאנחנו לומדים לצייר אותה, אז בעצם אפשר לראות איך אני מלמד גם לצייר מהסוס, להפוך אותו לזברה ואחר כך גם לג'ירפה. זה בעצם מראה לכם שאפשר ליצור הרבה מאוד דמויות והרבה מאוד ציורים רק בזכות זה שיש איזשהו דמיון בין כל בעלי החיים האלו. אתם יכולים לראות כאן עוד ספרים שלי. זה ספר של Activities, שגם כן עוסק בחיות בר, וגם הספר הזה, איך לצייר את חיות הבר. אז יש לכם כאן תנינים וכל מיני דמויות בשלבים.
ואם אתם שואלים את עצמכם למה אני מראה לכם את הספרים האלו ובכלל מה אני עושה איתם פה בנסיעה הזו, אז אחד מהדברים שאני עושה בהקשר של מכירה של מכירה של הספרים שלי, ויחד עם זה גם מינוף של העסק והרצאות בעולם וזיהוי וניצול הזדמנויות כדי לעשות עסקים, כחלק מהקונספט הזה של לנסוע בעולם, לטייל בעולם. איסטנבול. עוד כמה דקות אני צריך לסיים בגלל שאני עולה למטוס גם, אבל התחלתי לספר לכם שאני נוסע עם הספרים האלו כי אתם אף פעם לא יודעים כמה הזדמנויות חדשות אתם תתקלו בהם בזמן שאתם נמצאים בחול או בכלל בכל מקום. למרות שיש לי המון ספרים, תמיד אני בוחר את הספרים הרלוונטיים ביותר, ובדרך כלל בחלק האחורי של הספר יש גם את שאר הספרים בסדרה. יש לי גם את הספר לטייל בעולם ולהרוויח כסף, שהוא גם כן נמצא ביחד איתי כאן. הנה הספר הזה, אתם רואים אותו הפוך, אבל הנה אתם יכולים לראות כאן את זנזיבר, שלשם אני מקווה להגיע ממש בזמן הקרוב, גם כן במהלך השנה הזו. היי, מה נשמע גלי? איזה כיף שהצטרפת, גם את ויטלי, אני רואה שגם אתה כאן. תקשיבו, כל הצוות, כל הנבחרת, איזה כיף גדול, כיף גדול שאתם איתי. חבל שאתם לא פה ממש, אבל כנראה בנסיעות הקרובות. בכל אופן, אז הנסיעה שלי, תודה רבה, גם אני כבר מתגעגע. אז ככה, אז הנסיעה הזאת היא בעצם, אני לוקח את הספרים האלו כדי למנף את העסקים שלי, כדי להראות לאנשים ששם אני בעצם פוגש מה אני עושה בחיים. השיחות תמיד מתגלגלות לכל מיני כיוונים וכל מיני הזדמנויות חדשות. זו הדרך למנף את העסק ולעשות כסף בזמן שאתם נמצאים בחול. הדברים האלו יכולים לעזור לכם גם להתפתח ברמה האישית. הרבה פעמים אתם תתקלו בכל מיני סיטואציות, כמו שלדוגמה אני הייתי במוזמביק ונתקלתי בכל מיני סיטואציות שפשוט היו לי הזדמנויות להופיע בפני אנשים, היו לי הזדמנויות לתרום לקהילה, היו לי הזדמנויות בעצם לתת מעצמי, ויחד עם זה גם לקבל כל מיני החלטות בהתאם לסיטואציות ולנסיבות שקרו. והדברים האלה פשוט מציבים אתכם בסיטואציות שכל פעם אתם מגלים על עצמכם דברים חדשים, ובעיניי זה מדהים, זה חלק מהיופי בנסיעה, וזה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה גם הפעם. יחד עם זאת, אני לא יודע כלום על הנסיעה, אני לא יודע לאן אני, לא יודע באמת אפילו לאן אני טס, לא הספקתי ללמוד את הנושא הזה לעומק, וכחלק מההחלטה שלי החלטתי גם לא לעשות את זה. יש לי כאן דפים מודפסים שהכנתי, יש כאן, כמו שאתם רואים, כמעט ספר שלם על המקום שאליו אני נוסע, אבל עד עכשיו לא הספקתי לגעת בו. עד עכשיו אין לי מושג אפילו מי הולך לפגוש אותי כשאני הולך לרדת מהשאטל, אחרי שאני מגיע ליוהנסבורג, אני לוקח שאטל שש שעות, ואין לי מושג כל כך מה הולך לקרות. אז ככה, לפני שאני מסכם, האם אתם רשמתם לי איזשהו משהו? להיות אריה זה מהות, זה להילחם עד הסוף, הודיה רושמת. טוב, הודיה, קודם כל, כבוד גדול שאת כאן איתי, הודיה. ואנחנו עוד לא נפגשנו, אבל אני יודע, ואני אשמח שתשתפי אפילו בהערות ובהודעות כאן, זה שאת כבר עשית טיול דומה למה שאני עושה עכשיו. אני חושב שלפני שנתיים או שלוש, אם אני לא טועה, ואת כבר פגשת הריות. את היית עם הריות בטיול דומה, פגשת אותם בלייב, ממש מקרוב, ואפילו ליטפת אותם ונגעת בהם, נכון? הודיה, האם את איתנו? אז אני אשמח שתשתפי אותנו טיפה, מה זה אומר להיות אריה. רשמת שזה מהות, ואני חושב שזה מהות של מנצח, מהות של מישהו שיש לו איזושהי אצילות, מהות של מישהו שיש לו תכונות שהרבה מאיתנו היו רוצים שיהיה להם, אבל חלקכם וחלקנו, התכונות האלו נראות לנו רחוקות מדי, או תכונות שאולי בלתי ניתנות להשגה. ובמהלך הספר אני בעצם הולך לשתף אתכם במה זה להיות אריה בשבילי, ואיך אני הופך להיות אריה כל פעם במהלך החיים. מהזווית הזאת בעצם אני ארצה לשתף אתכם בכל מיני סיפורים שקרו לי, סיפורים שאולי בתחילה אני אספר על מה אני חלמתי לעשות, בכל מיני דברים שרציתי להגשים ולעשות בחיים, מה אנשים אמרו לי כשסיפרתי להם או שהם שמעו שאני חולם את זה, מה גיליתי אחרי ששמעתי את מה שהם אמרו, מה החלטתי בעצם אחרי שהם סיפרו לי כאילו את האמת של העולם, איך שהם רואים אותו, ובעצם מה קרה אחרי שהחלטתי לנסות את ה, לדוגמה לצייר, אחרי שאמרו לי שאולי אני לא מוצלח בזה, לנסות אולי להיות מול במה, כמו שעכשיו אני מולכם, ויכול להיות שאנשים בדרך יגידו לכם שאתם לא מסוגלים לעשות את זה,
אולי להתחתן, אולי למצוא בן זוג או בת זוג, אולי לעשות דברים שכרגע נראים לכם שאתם לא מסוגלים אפילו לדמיין, אבל בפועל יש לנו כל כך הרבה עוצמות בתוכנו, ובעצם בספר הזה אני רוצה להראות לכם שמה שאנשים אומרים לנו הוא לא תמיד האמת שלנו. יכול להיות שרוב הזמן האנשים שמספרים לנו על האמת שלהם היא בעצם משהו שהם חוו, והם מנסים באיזשהו מקום להרגיע אותנו. איציק רוזליו איתנו, איזה כיף גדול, איציק, כיף גדול. אריה הוא מנהיג, אני רואה. אני מסתפקת בתרנגולת. נטלי, באמת, זה לא מתאים לך. כבר רוצה שלושה ספרים, עשית כבר כמה דברים בחיים. איזה מצחיקים אתם. והנה אני רואה שהודיה נמצאת איתנו לפני שנה, נכון? היית בטיול הזה של העריות. אני מאוד מאוד מקווה, הטיול הזה טיפה שונה בגלל שאני חושב שאני הולך לספארי עצמו, לטבע עצמו, ואני לא בטוח שאני יזכה לראות עריות שהם פצועים או שזקוקים לאיזשהו טיפול או לשמירה מהסוג הזה, אבל אני מאוד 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 מקווה, ותחזיקו לי אצבעות בעניין הזה, שבאמת יצא לי לראות את העריות מקרוב. אני נוסע להתבונן עליהם, ללמוד ולהכניס את התובנות שלי אל תוך הספר הזה. האמת היא רק מה שאנחנו מאמינים. אתה צודק, אורן. אז ככה, אני רוצה לספר לכם רגע לפני שאני עולה טיפה על מה שקורה ביני לבין אורן. אורן בן דוד להונג קונג. יש לי עוד איזה 2-3 דקות. אז אורן בן דוד זה דוגמה למשהו שאני רוצה להתגאות בפניכם, על משהו שבאמת אנחנו יצרנו אותו בזמן האחרון, שנולד לו מאחורי הקלעים. אורן פנה אליי לפני כמה שבועות, עשה איזושהי עבודה מעניינת של... קודם כל הוא קיבל החלטה אחרי שהוא טיפה שם לב אליי בתוך הרשת, ובעצם הוא פנה אליי אחרי שהוא עשה את הבדיקה הזאת, והיה נראה לו משהו שם מעניין, והוא יצר את הקשר, הוא יזם את הטלפון, והתחלנו לדבר, ונוצר בינינו איזשהו קליק, איזשהו חיבור מאוד מאוד מדליק ומיוחד. והוא בא עם רעיון, הוא בא עם איזשהו רעיון שהוא רצה להגשים אותו, הוא רוצה ליישם אותו, והוא הציע לי פשוט לקחת חלק בתוך העניין הזה ולעשות את זה ביחד איתו. וביחד ככה ניסינו מדי פעם להיפגש וניסינו מדי פעם לקבוע, ולא הצלחנו. אורן גר בירושלים, אני גר ביבנה, בלוח זמנים המאוד מאוד עמוס שלי לפחות, לא הזדמן לי להגיע לאזור ירושלים, ויחד עם זה אורן לא הצליח להגיע לאזור הרצליה, למשרד שלי שנמצא במלון השרון, והמשכנו את התקשורת ככה, והתחלנו בעצם איזשהו תהליך שאנחנו מייצרים איזשהו מיזם חדש. אמרתי לכם שהוא מומחה ליזמות, ובעצם התחלנו איזשהו מיזם מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מיוחד שאנחנו נספר עליו בקרוב. אבל מה שרציתי להגיד לכם זה שבמהלך השבוע, אחרי הרבה ניסיונות שאנחנו מנסים להיפגש, קיבלנו איזושהי החלטה מאוד מיוחדת. קיבלנו החלטה ואורן הציע אותה, ניתן לו את הקרדיט בגלל שהדבר הזה הקסים אותי. זה עדיין לאיסטנבול. אורן הציע את הרעיון הבא. בגלל שאנחנו לא מצליחים להיפגש, הוא הציע שאנחנו נשאיר את זה ככה, ואנחנו נתחיל את המיזם, ואנחנו נהפוך את הדבר הזה לאיזושהי שותפות ולעסק שהוא עובד, עסק פעיל, ואת כל זה אנחנו נעשה מבלי להיפגש בכלל. ורק אחרי שהעסק הזה ייבנה ותהיה לו רשימת תפוצה ותהיה לו קהילה ויהיו לו לקוחות ויהיו הרבה אנשים שיעקבו אחרי העניין הזה, אנחנו נתחיל בעצם את המחשבות על איפה אנחנו נפגשים ואיך אנחנו עושים את זה, וזאת תהיה הפעם הראשונה שבעצם אני והוא, מי שהקים את המיזם הזה, נפגש לראשונה, וזה יהיה מול מצלמות ויהיה מתועד ויהיה מול הקהילה שלנו. והדבר הזה הדליק אותי, הרעיון הזה ממש הגניב אותי ככה, עשה לי איזה טוויסט נחמד לעשות שיתוף פעולה או לעשות עסק משותף עם בן אדם שלא ראיתם מעולם. אם יצא לכם לעשות משהו כזה, זה מדליק, ואני אשמח לשמוע. כמובן אתם יותר מוזמנים לשאול על זה שאלות, ואנחנו ככה לאט לאט נספר לכם ונענה. אז אורן, תודה רבה שאתה איתי, כיף גדול להכיר אותך בשבועיים שלושה האחרונים. אני מגלה בן אדם מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד חד, עם הרבה מאוד יכולות והרבה מאוד שאיפות ואמביציות ורצון
להתקדם ביחד, וגם הרבה מאוד יכולת פרגון ותמיכה ועידוד ובאמת הרבה הרבה מאוד דברים שאני מנסה לאמץ אותם כל הזמן יותר ויותר, וללמוד ממך את מה שאתה משדר ואת מה שאתה, את מי שאתה. ואני מאחל לנו באמת הצלחה גדולה במיזם הזה. זה מיזם מדליק, אני מאמין בו לגמרי, ואני חושב שיש לך ולי מה לתת ולתרום בו הרבה מאוד להרבה אנשים בתחום העסקי, בתחום היזמות, בתחום בעצם ההתפתחות, גם ההתפתחות האישית וגם ההתפתחות העסקית למעשה. ונתת לי שיעורי בית לנסיעה הזאת, אני מקווה שאני אעמוד בגבורה במשימות. אני נתתי לך שיעורי בית, ואני מקווה שגם אתה תספיק לעשות אותם, ואנחנו נמשיך לא להתראות, אנחנו נמשיך לא להיפגש, ואנחנו נמשיך לדבר בטלפון, ונמשיך ליצור את החיבור הזה, ואני בטוח שכשאנחנו ניפגש באופן אישי, יכול להיות כמו שרמזת, אולי בזיקינטוס או באיזה מקום או ביעד אחר ביום שתחליט לכתוב את הספר שלך, ואנחנו נעשה את זה ביחד. ואני מאוד מאוד מצפה ליום הזה, אני חושב שהתהליך הזה יהיה מדהים ויכול לעזור לנו להשיג הרבה יותר תוצאות ביחד, גם במיזם הזה שאנחנו עושים עכשיו. וזהו, אז אני ממש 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 מודה לכם שהגעתם והצטרפתם בשעה הזאת ושאתם לוקחים חלק, ואני ממשיך וימשיך לעדכן אתכם ולתעד את הנסיעה הזאת, לספר לכם על כל האתגרים שאני עובר, על כל הדברים שצריך להתמודד איתם, כל הדברים הלא צפויים שיש בדרך, ויחד עם זה גם בהתפתחות של הספר. אני יכול לספר לכם שכבר בשעה האחרונה גם עליתי על הקונספט של הספר, אני לא אשתף אתכם כרגע, אני אחכה שזה יתגבש יותר ויותר, אבל כבר בניתי את תוכן העניינים של הספר, והולך להיות משהו מדהים. אני חושב שזה ספר שיהיה לי מאוד כיף לכתוב אותו שם, ואני בטוח שהחוויה שם תהפוך אותו לספר הרבה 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 יותר מעניין ממה שהיה אם הייתי כותב אותו במשרד חשוך ובקור, בקור של ישראל. אז זהו, בשביל זה אני נוסע לאפריקה, קצת להתחמם, קצת להפשיר, קצת לתפוס צבע, ובעצם לקבל גוון אחר, לתת גוון אחר לספר הזה, משהו שאי אפשר לעשות אותו רק בתיאוריה, צריך ללכת. זה אני! יש לי עלייה למטוס, חברים, אז זהו, אז אנחנו ניפרד כאן, אני אתארגן ויעלה למטוס, ימשיך לכתוב את הספר בטיסה, יש טיסה ארוכה, אני אנצל את הזמן הזה, כיף גדול, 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 גדול שבאת. אורן, תודה רבה לך, לא על המילים, על המעשים, והמון תודה על הפרגון שוב. נחווה דרכי את הטיול הכי קרוב לדבר האמיתי. גלי ניצן, אין עלייך, אין עלייך, באמת, חבל על הזמן. תודה רבה הודיה, תודה רבה לכל מי שהיה, תודה רבה למי שצופה בשידור החוזר. אני אמשיך לעדכן אתכם, תודה רבה נטלי, חמודה. מזל טוב על הספר של נטלי. נטלי כתבה את הספר סגורות, יצא לאור ממש השבוע, התרגשות מאוד מאוד גדולה. גם שלי וגם שלה וגם של כל מי שסביבה. אתם יותר ממוזמנים ליצור את הקשר. נטלי תשאירי את הקישור לספר שיוכלו לרכוש אותו. והמון המון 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 תודה. ואנחנו נתראה ממש בקרוב ביוהנסבורג. להתראות בינתיים. ביי ביי.